שלום לכולם. היום בשעה 1 בצהריים אנחנו מקבלים דיווח במשלט על ככל הנראה פיגוע דריסה. כוחות משטרה שמגיעים למקום מבינים כבר בשלב הראשון שמדובר ככל הנראה בפיגוע דריסה. מחבל שמגיע ממזרח למערב מבצע דריסה של מספר ישראלים בתחנת אוטובוס, ממשיך עוד כמה מאות מטרים, מבצע פרסה ומבצע פיגוע נוסף, פיגוע דריסה נוסף בתחנת אוטובוס. סך הכל כרגע יש לנו ארבעה ישראלים שפצועים, אחד במצב אנוש לפי מה שאני מבין, שניים מצב קשה ועוד אחד במצב קל. כוח של מג"ב שעסק פה בביטחון, במשימה של ביטחון שוטף באזור לוד, מזהה את המחבל, חותר למג"ב ולמעשה מנטרל אותו כשהוא יושב ברכב. הזירה כרגע נסגרה, אני העברתי את הטיפול אחרי הערכת מצב ליחידה המרכזית, כרגע אנחנו מטפלים בזירה. רק אוסיף שהמפגע ככל הנראה אנחנו מבינים שהוא ממזרח ירושלים. עד כאן. יש לו אנשים נוספים שסייעו לו? זאת המשימה העיקרית שלנו כרגע, לבדוק שאין אנשים נוספים, שאין מפגעים נוספים. ככל שאני מבין, כרגע מדובר במחבל בודד. אני לא שולל את זה על הסף, אבל אני כרגע מבצע את הבדיקות הנוספות על מנת לאשש את זה. הממד, מה אתם יודעים לומר לנו על זהותו של הנהג הדורס, אם הוא מוכר לכם, יש לו עבר פלילי, ביטחוני, ועל הרכב שאיתו הוא ביצע את הפיגוע? כרגע אני לא יכול להוסיף פרטים על מה אנחנו יודעים. זה נמצא כרגע בשלב חקירה ראשונית. יש לנו עוד פעולות חקירה לעשות בזירה, ואחרי שנדע פרטים כמובן נעדכן. כמו שאתה רואה, כרגע המחבל עדיין יושב ברכב, עדיין מנוטרל בתוך הרכב. אנחנו נסיים את הבדיקות חבלה, בדיקות מזפ, נוציא אותו, נעשה שם סריקה, ואז נדע מה יש ברכב. אתה יודע להגיד לנו את זהות הפצועים, אם היו חיילים? אני אמנע מתשובה בשלב הזה, בנושא הזה. אתם מבינים את השיקול. מדובר בארבעה ישראלים, כמו שאמרתי, בשלב הזה. לגבי התראות, אדוני, כמה אתם... יש התראות, יש כל הזמן התראות, הרבה מאוד התראות. למעשה, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד רגישה, והמשימה הראשונה של משטרת ישראל זה ביטחון שוטף, וזה מה שאנחנו עושים.